ממה אתם נהנים כשאתם קוראים? נניח שאתם קוראים משהו ואתם מתרגשים, אתם נפעמים, אתם מוצאים בו איזה יופי. מה הדבר הזה שיש בטקסט שבזכותו הוא נוגע בכם? יש הרבה תיאוריות בנושא הזה, ואני הולך לדבר על אחת ותיקה מאוד, שאומרת שיש לספרות איזושהי טכניקה מיוחדת שבזכותה הטקסט הספרותי נוגע באנשים ומרגש אותם. והטכניקה הזאת היא לסבך את הטקסט. אבל למה לסבך? כי מה יפה? מה הופך משהו ליפה? תשומת לב. ברגע שאנחנו מתעכבים על משהו, שאנחנו מתרכזים בו, כשאנחנו מתבוננים בו באמת, אז נראה את היופי שיש בו. זה הרעיון בגדול, והוא מסביר הרבה דברים ביחס לקריאת ספרות ותפיסה של יופי באופן כללי. אבל יש איתו בעיה. והבעיה הזאת מתגלה ברגע שקורא ממשי נתקל בסיבוך ספרותי. קחו למשל את הדימוי הבא, שמיים אדירים כמקהלה. זה יפה בעיניכם? שמיים אדירים כמקהלה? בטח יש אנשים ששומעים את זה וחושבים שזה יפה, שזה פיוטי, אבל יש אחרים שזה לא עושה להם כלום, והם גם לא רוצים להתעמק בזה יותר מדי. ואחרים חושבים שזה סתם. כלומר שהמשורר סתם סיבך פה את המילים, ובעצם לא אמר כלום. המשורר שכתב את הדימוי הזה, אגב, הוא נתן אלתרמן. והדוגמאות שהבאתי יכולות לייצג לנו מה שיכול להתרחש במפגש בין הסיבוך הספרותי לבין קוראים. מה שאמור להתרחש זה שהסיבוך ימשוך תשומת לב, וזה יוביל לאיזושהי חוויה אסתטית, חוויה ספרותית של יופי או של התרגשות. אבל התהליך הזה יכול להשתבש כבר מהצעד הראשון. נניח שנתקלתם בסיבוך ספרותי. יכול להיות שתתעמקו בו, שתקצו יותר תשומת לב, שתעברו לעיבוד עמוק. אבל אתם לא חייבים. יכול להיות שתחליטו לדלג, לא להתעמק ולנקוט בעיבוד רדוד. נניח שהתעמקתם, אולי תרוויחו מזה משהו. אולי תחוו איזושהי חוויה ספרותית, אבל לא בטוח. יכול להיות שלמרות ההתעמקות ותשומת הלב, לא תבינו מה הם רוצים מכם. תחשבו שזה מיותר, פלצני, מבלבל. בואו נקרא למצב הזה כישלון פרשני. של מי הכישלון? לא בדיוק של הקורא ולא ממש של הטקסט, אלא של המפגש ביניהם. עד כמה זה נפוץ? מה ההשלכות של זה? איך אפשר לחקור את התופעה הזאת? באופן להפתיע, למרות שזאת תופעה מאוד בסיסית, כמעט ולא חקרו אותה. בדרך כלל חוקרי ספרות לא מתעסקים בקוראים, אלא בטקסטים. הם קוראים טקסטים ומפרשים אותם. אבל קיימת תופעה חדשה של מחקר אמפירי של ספרות. כלומר, מדובר בחוקרי ספרות שיוצאים מהספרייה ונכנסים למעבדה. למשל אני. בעבודת הדוקטור שלי עקבתי אחרי תנועות העיניים של 42 קוראים. הנה, כך נראות תנועות העיניים של קוראת של סיפור קצר של בורכס, סיפור יחסית מסובך. באדום אפשר לראות אזורים שהעין משתהה להם יותר. אולי ההשתהות הזאת קשורה לסיבוך הספרותי. וככה נראית פסקה אחרת מתוך אותו סיפור עם קוראת אחרת. ושוב באדום אותם הנקודות. וכאן בסרטון אפשר לראות ממש בזמן אמת איך העין זזה על פני הטקסט. כמו שאני מראה את זה לכם, כך הראיתי את זה לקוראים, ושאלתי אותם אם יכולים להסביר למה הם התעכבו במקומות שהם התעכבו בהם. ניתחתי את הרעיונות, ומתוכם ניסיתי להבין האם הטכניקה של הספרות הצליחה או נכשלה. ומה מצאתי? באופן כללי, ראיתי הרבה מאוד עיבוד רדוד וכישלונות פרשניים. והטכניקה הספרותית הצליחה באופן מלא רק ב-20% מהמקרים. כך שנראה שהמפגש בין קוראים ממשיים לסיבוך ספרותי הוא מפגש טעון, שנוטה להשתבש לעתים קרובות. לדעתי, אם נבין את התופעה הזאת טוב יותר, נצליח להיות קשובים יותר ולהעמיק יותר. נוכל להיות סבלניים יותר במפגש שלנו עם הסיבוך הספרותי, ואולי פשוט נצליח להפגיש אנשים וטקסטים. כי המפגש הזה יכול להיות אדיר, הוא צריך להיות שמימי, הוא אמור להיות שמיים, אדירים כמקהלה.